היי, אני גליה תורן-חן ממילון היופי בערוץ 10, ואני נמצאת במספרה אונקולוגית, מקום באמת שעושה פלאים וחסדים בניהולו של אלי כהן בבית החולים איכילוב. חודש אוקטובר, חודש מודעות לבדיקה וגילוי מוקדם של סרטן השד. למה? כי בדיקה מוקדמת מצילה חיים. אתם ואתן שם, בואו להיבדק. שלום לכם, שלום לכן. אוקטובר נקרא החודש הוורוד, כי הוא מסמל את המודעות לגילוי מוקדם של סרטן השד, ולכן מאוד מאוד חשוב שאתן תלכנה להיבדק וגם אתם. חודש אוקטובר הוא חודש המודעות לסרטן השד. מה שאני אומרת לכם עכשיו מוקדש מכל הלב לליאת, לנוגה, החברות האהובות שלי שגילו בגיל מאוד צעיר שהן חולות בסרטן השד. אבל אני אגלה לכם סוד, כל חודש הוא טוב כדי להיבדק, לא רק חודש אוקטובר. תלכו, גברים ונשים כאחד, תלכו להיבדק. לפני 10 שנים בדיוק, אבא שלי נפטר כאן בבית החולים, אחרי שלא נתגלה בגופו סרטן. הוא לא נתגלה כי פשוט לא הלך להיבדק. אז תלכו להיבדק, אל תשכחו, ואני מבקשת מכם, תשמרו על עצמכם. שלום, נעים מאוד, אני דניאל גל. נשים מכל הארץ, אני פונה אליכם, לכו להיבדק לגילוי מוקדם של סרטן השד. גברים, אתם לא מחוץ לזה. תזכירו לנשים שלכם, תשמרו עליהם. לכו להיבדק לגילוי מוקדם של סרטן השד. בדיקה מוקדמת מצילה חיים. לכו להיבדק. לכו להיבדק. לכו להיבדק. גילוי מוקדם של סרטן השד, מציל חיים. לכו להיבדק. לכו להיבדק.